שקט, יא ווארדי. נעתי רעש. ראיתי, נדמה לי, את שי אמסילי היום עם חרלי אחד. הייתי לו הרבה מעמדים, לא בדיוק שלי, אבל הייתי לי הרבה מעמדים כאלה. אלי, אל תסתיר לי את הנוף. שלום פופאי. רגע. תרגמנו לי אתכם. הנה ירוד, בסדר. תגיד, משיקה? טוב מאוד לראות אתכם, מצוין. באנו לחגוג את זוהר. שלום קיד. מגניב. שנייה, אני אעבור מתחת, כי אני עובר. בסדר. נכון, לא היו רק שמחות, עצוב היה להיפרד מחברים לדרך, אבל סך הכל הדרך הייתה נהדרת ורצופת חוויות שעברנו יחד וישארו חרוטים על לוח ליבי לעד. היה לי העונג להיות חלק ממשפחת סייטקס לשעבר ספינת הדגל של התעשייה הישראלית ואור לגויים. לאחר רעיון קצר ב4 ליולי, כן, ביום העצמאות של ארצות הברית, 1972, התקבלתי לעבודה על ידי אריה רוזנפלד. על החוזה האישי המודפס על ידי גלית, החתים אותי ג'רלד דוגון. מספר העובד שלי נקבע ל62, ומאז אני פה. המנהל הישיר שלי ל13 השנים הראשונות היה יעקב לאור. הערכה הראשונה שלי שנכתבה על ידי יעקב לקראת ינואר, הרשימה את אפי ארזי, שאף טרח לציין זאת בפניי, ומכאן הדרך הייתה סלולה. בהמשך קיבלתי פרס קפלן יחד עם צוות התפעול אצל הנשיא נבון. בדרכי עד היום עבדתי עם הרבה אנשים מוכשרים ושמחתי כאשר יכולתי לעזור גם מעבר לתפקיד מתוך ניסיון שרכשתי בתקופה של אבטלה סמויה. באיזה מפעל בא אליך המנכ"ל, אפי ארזי, ומציע שעד הפרויקט הבא שיתחיל תעשה אבטלה סמויה, תקרא חומר טכני, תלמד להשתמש במחשבים הפזורים במסדרון וכדומה. בשנותיי בחברה הייתי שותף להגדרה והכנסות מערכות מחשוב בנושא ERP ו-PDM,
דבר אשר הכניס עניין רב בעבודתי כראש צוות הנדסת מוצר, כמנהל הנדסת רכיבים, מהנדס אמינות, ושוב כראש צוות כמקובל בקודק. המפעל הוא לא רק המניה, וגם לא שם החברה, אלא האנשים שעובדים בו. טועים המנהלים כאשר אינם מביאים זאת בחשבון, ולמרות זאת אני חוזר על עצמי, אפי ארזי ידע זאת וטיפח זאת. סייטקס היוותה דגם לכל התעשייה כיצד מכניסים מוטיבציה באנשים. היום, כאשר אני מציין שאני עובד בקודק, מצלמות? לא, סייטקס לשעבר. אנשים מתרשמים לטובה. כל הסייטקסיסטים לשעבר, אותם פגשתי בתפזורת התעשייה בישראל, הם אנשים מוערכים ומובאים כדוגמה לעובדים הרבה מעבר לממוצע. אני גאה להיות חלק ממשפחה זו. מפאת קוצר הזמן, דרשו לפחות יומיים, לא יציין את כל שמות האנשים איתם עבדתי ומהם מושפעתי בכל זאת ב-39 שנה עובדים הרבה אנשים. אבל אני רוצה להודות באופן מיוחד ללילי שארגנה מעמד פרידה זה, לגיל בלאיש ואבי לנדן שאפשרו זאת גם לי. מי ייתן ואתם האנשים, גם אתם תגיעו ותוכלו להסתכל אחורה כמוני בסיפוק שתרמתם ולקחתם חלק בהיסטוריה של התעשייה הישראלית עם גאווה והרבה חוויות נהדרות. אני שמח לראות כאן עובדים לשעבר ותודה לכל הנוכחים שבאתם לכבד אותנו במעמד זה. מה שאני אגיד, אני עושה קופי ופסט וזוהר, גם לרוב אותי קיבל וזה, וכל השנים אמנם אני רק 28 פלוס, אבל... וזהו, בשאר הדברים אתם כבר מכירים, אבל כל הדברים ממש דומה לזוהר פה, וזהו, אני לא ארחיב את הדיבור, ותודה לכל מי שבא, גם מי שכבר לא עובד עדיין בקודק ובא להיפרד. זהו. בוקר טוב לכם. יש לי גם כן כמה מילים. אני נמצא פה כבר כמעט 3 שנים, והאמת היא שאני נרגש לראות אתכם. רוב האנשים אני מכיר. ואני נרגש לא בגלל שאני לא פה 3 שנים, אלא אני נרגש בשביל הבחורים המצוינים האלה, שהם עברו דרך ארוכה. הם עברו כמעט 4 עשורים, והם הגיעו, בוא נגיד, אל המטרה. זה לא פשוט במפעל הייטק לשרוד כמעט 4 עשורים, לעבור כל כך הרבה גלי פיטורים ולהגיע למסיבת פרידה. אף על פי שאני לגבי אבי וזוהר, אני ממש לא מתפלא, אומנם צריכים הרבה מזל, אבל צריכים להיות גם טובים. יש הרבה טובים, היו הרבה טובים שנשארו לאורך הדרכים במסע הזה, אבל אבי וזוהר הם לא רק טובים, הם גם מצוינים, ולכן אני חושב שהם זכו והגיעו למסיבה הזאת. אני, ב-15 שנים האחרונות, אני מדמה את סייטקס, כי בשבילי המפעל הוא גם יהיה סייטקס, כי רוב השנים עבדתי בסייטקס, מעט מאוד היה קראו, קצת קודק, וזהו זה. דימיתי את סייטקס ב-15 שנים האחרונות כמין חנוכיה ענקית, עם הרבה מאוד נרות, שהדליקה והאירה על ההייטק הישראלי. וכל פעם נכבה עוד נר ועוד נר, והאור שלה התעמם, אבל הנרות האלה הדליקו חנוכיות הרבה אחרות במפעלים אחרים, והבית ספר שהיה לנו בסייטקס הוא יותר טוב מכל אוניברסיטה אחרת שיש בארץ. עם זוהר ואבי עבדתי 25 שנים, היינו למעשה כמעט 15 שנים באותו קומה, באותו מסדרון, בניין אחד קומה 2, זה היה די נדיר באותם שנים שאנשים לא עברו חדרים, כי סייטקס גדלה מהר מאוד, באותה תקופה קלטו 50 אנשים כל פעם. אז כשאני התחלתי בפיתוח, כמובן מי שמתחיל בפיתוח מיד מכיר את זוהר, כי בלי פיתוח, בלי רכיבים אין פיתוח, ולכן מיד הכרתי אותו, אבל גם לאבי וגם לזוהר, תמיד עם כל בעיה שהייתה מגיעה, כל שאלה, כל בעיה שהייתה, מהם לא יצאת בידיים ריקות. האמת היא שעם אבי, אתם לא יודעים, לא רק שיצאתי עם ידיים ריקות, יצאתי אפילו עם כסף. הוא לא זוכר כל כך, אבל אני אספר לכם. כן, אבי, אתה לא זוכר. היינו חדר מול חדר, זה מסדרון, במסדרון חדר מול חדר. הייתי נכנס לחדר של אבי, אבי היה מאוד עסוק במערכות שלו. הוא היה רואה אותי, הוא היה קם, ניגש לארנק, כמה כסף, כמה צריך לשלם. עכשיו תראו, אני באותו זמן גרתי בנתניה,
ובנתניה, ובאותם זמנים, החדשות בערך לא נפתחו בבוקר ככה, 3 חנויות נשרפו, בלילה המשטרה מעריכה פרוטקשן. לא, המשכורת שלו הייתה גבוהה, אבל זה לא היה פרוטקשן, שלחנו לו אותו ביחד. ואתה, פעם היית שותף, הוא היה שותף טוב, הוא היה נותן את הכסף, חושב ראש של זכינו, לא, אוקיי, כמה צריך לשלם אותך. עם זוהר כמובן עבדתי בצורה מאוד ארוכה, ובערוב ימיי כאן בחברה, אני הפכתי להיות מהנדס רכיבים של הרכש, ואז רכיבים זה לא דבר שמיד אפשר להיכנס לעניינים, אז זוהר מהר מאוד דחף ולימד אותי, וזכיתי בשיתוף פעולה פורה איתו במהלך כל השנים. אני כשהגעתי לחברה, הקטלוג של החברה הוא היה כזה עבה, והיה שם שורות שהיית צריך לחפש רכיב. יש אנשים, אתה יודע, שהגיעו בעצם נכנסים תוך האג'ל, רואים די את השיט. זוהר היה אחד מה... היה מאלה... מה, סליחה סופיה? היה אינדקס, כן, היה אינדקס, נכון. זוהר היה אחד מהאנשים שהפך את החיפוש מהניירות האלה לקטלוג ממוחשב, וזה דבר שהיום נראה לכם טריוויאלי. מכל מקום, כשאמרתי נרות, זה נכון, אבל לפי דעתי זוהר ואבי הם לא היו נרות בחנוכיה. אני ראיתי אותם בתור קטרים שהובילו את החברה. בתור שסחבו אותה כמעט 4 עשורים, ואתם יודעים, לקטר יש לו פרוז'קטור, שהוא גם מאיר את הדרך, מי שראה קטר בלילה, אז זה זוהר ואבי שאנחנו נפרדים מהם היום. זה היה רק דברי הפתיחה, כתבתי אותו כמה אני מקווה שיש לנו סבלנות. עכשיו, המילים שכתבתי הם למעשה פרידה מהתקופה שכולנו אנחנו מתגעגעים אליה, ועוד כמה דקות אני מקווה שיהיה סבלנות לשמוע. אני מתנצלת, אבל באמת במהירות, כי יש כאן עוד הרבה דוברים, ובבקשה, אוקיי? אני יכול להפסיק עכשיו.